שלום לכם וברוכים הבאים לפינת התיירות שלנו, המקום שיספר לכם מדי שבוע על כל מה שחם בעולם ובארץ. נמליץ לכם לאן לנסוע בחופשה הבאה שלכם וגם נעדכן אתכם בכל החדשות של עולם התיירות. נמצא איתי כאן ניר מזור מחברת קשרי תעופה. שלום ניר, שלום, מה שלומך? בסדר גמור. תחילת החודש נערכה תערוכת תיירות ישראלית. אילו יעדים חדשים היא מבשרת לנו לקיץ 2013? תערוכת התיירות הייתה השנה צבעונית וססגונית יותר מתמיד. כל חברות התעופה והספקי התיירות השתתפו בה והציגו את התוכניות שלהם לשנת 2013. שלושת היעדים הבולטים שהולכים להיות הבשורה לשנה הזאת הולכים להיות ככה. סרדיניה, אי גדול שנמצא בים התיכון, לא רחוק מסיציליה. אם אהבת את סיציליה, בהחלט תאהבי את סרדיניה. יעד נוסף, גם כן באיטליה, בקצה המגף, קלבריה. מקום מקסים, איטליה של פעם, אוכל מצוין, חופים מדהימים, מומלץ ביותר. יעד נוסף שהולך לצבור תאוצה בשנת 2013, זה אזור סקנדינביה, עם ריבוי טיסות שיהיו אליהם השנה. בהחלט הולכת להיכנס חזק לקהל הישראלי, והיא בהחלט מומלצת ל-2013. כמדי שבוע אנחנו פה בפינתנו, ניתן לכם את המלצת השבוע שלנו, והפעם... אז ככה, סיגל, הולך להיות סוף שבוע רועש ביותר באילת, עם שני אירועים מרכזיים. פסטיבל רוק, רוק פטל באילת, פסטיבל שלם עם כל כוכבי הרוק, דודו טסה, ברי סחרוף, חמי רודנר ועוד. ואם לא היה מספיק רועש, אז יש לנו פסטיבל נוסף של פורמולה עם הרכבים האמיתיים שמגיעים אלינו מאירופה לישראל. ברגע שמניעים אותם על המסלול, כל אילת רועשת וכולם נוערים אל המסלול. שווה להגיע לאילת בסוף שבוע הקרוב. בהחלט שווה, תמיד שווה להגיע לאילת. נהדר. אוקיי, אז תודה רבה לך ניר ותודה לכם שהייתם כאן איתנו. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, ובינתיים תמצאו לכם את הזמן, תצאו לחופשה, תטוסו, תטיילו, אבל אל תשכחו לחזור הביתה עם חיוך.